המתנות וכל הטוב, והיא לא באה לה כי היא רוצה לטייל בעולם בסקשנה. ככה הייתי מסביר להם את זה באנגלית, הם היו עפים לזה. 16 אביבים מלאו לבת ראש הכפר, שני עיני הכוכבים ושערה מפוזר. היא יפה על גופה, רק אותו נלבד, וידי על צוואר שהיא הכינה לבד. ובכפר בחורים בגופם בריא, הם תמיד מחייכים כשמביטים בראי, וכל אחד מתגאה, היא תהיה הבתולה. אם צריך את הכל אני אתן בשבילה, אתן לה שושנים, צחוד ובלבנים ושירים מנגינה, הזמנה לחתונה. אתן לה שושנים, צחוד ובלבנים ושירים מנגינה, הזמנה לחתונה. אך לבת ראש הכפר תוכניות שונות, עוד לא לתקוע בשופר, עוד לא זמן חתונות. היא רוצה בעולם טיול עם שק שינה, לא אכפת לה כולם גם אם יתנו מתנה. אתן לה שושנים, צחוד ובלבנים ושירים מנגינה, הזמנה לחתונה. אתן לה שושנים, צחוד ובלבנים ושירים מנגינה, הזמנה לחתונה. הזמנה לחתונה. תודה לשחר. גוטליב.